הגן הבוטני חוות הנוי הוא מעיין נובע של עשייה סביבתית. כאן במקום הזה אנחנו מקבלים את ההשראה לצאת החוצה ולהמשיך לפעול למען הסביבה. המרכז לחינוך סביבתי חוות הנוי מקדם חינוך, קהילה וסביבה. אנחנו מייצרים מארג אנושי של אנשים שאכפת להם. מאוד אהבתי את המקום של להיפגש בשטח ולראות את היוזמות בעמק. במקום הזה רואים את העונות. לפני 2.5 שיצאנו לדרך עם חדרה פה ראשת המועצה ושאלה אותנו מה אנחנו עושים, מה החלום, אז אמרנו החלום שלנו מאוד פשוט, שבמקום שאנחנו ניסע לטוסקנה, שאנשים בטוסקנה יבואו לפה לראות איך מחזירים את הטבע לחיים, איך עושים חקלאות מסורתית, שאנחנו נוכל לייצר את האוכל שלנו לבד, בלי תלות במים מותפלים או במים מושבים. אנחנו פשוט רוצים לקחת את זה ולהשיב את מה שאנחנו יכולים, להשיב את זה לטבע. הפכנו את האדמה מנטל לנכס. יש היום כבר 6 אדמות ניב בעמק חפר. זה גם מקום מדהים להיות בו, וגם מקום שהוא כלכלי. הבוסתן פה מהווה בסיס בעצם למיזם החדש, שהשם של המיזם החדש זה בלוזון. יש לאזורי בלוזון כמה וכמה מאפיינים. קהילה, חיבור לטבע, נטייה להשתמש בצמחי מרפא יותר ופחות בתרופות. בעצם יש היום בעיה בעולם של התמעטות הדבורים, של היעלמות כוורות. מבחינת איכויות הריפוי של דבש שהוא גדל כמו שהוא צריך בטבע לבין הדבש המתועש, שמיים וארץ, הבדל מאוד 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 גדול. אני התאהבתי במקום הזה, וכמובן בבית וסער. הפינה החביבה עליי זה הפינה של הצ'יקונג והטאי-צ'י, תחת חסות העץ המדהים הזה. והמטרה של המיזם הוא ליצור מערכת חניכה לאנשים, איך בעצם לחיות חיים בריאים יותר, לתת את הידע ואת הכלים ואת הביטחון כדי שיקחו את הדברים ויישמו את זה בבית. זה נותן הרבה חומר למחשבה. זה לא חייב להיות משהו גרנדיוזי שקשה להתחיל ולא יודעים איפה, זה יכול להיות דברים הכי קטנים בתוך המושב, ליד הבית, ברחוב. חופית זה יישוב שלמעשה הוא קו טבע. אני חושב שב10 שנים נתנו משהו כמו 800 עצים. אני חושב שמשהו כמו 50 עצי פרי בכל היישוב בפינות מוחבאות. הילדים צריכים לאתר אותם ולחפש אותם. זה העץ התות. כוועד היישוב החלטנו לנקוט עמדה שהיא לא הייתה כל כך פופולרית. בכל בית חדש, מחוץ לבית שלו, באה מדרכה, מתבקש לשתול 2 עצים. והאימפקט של זה כבר מתחיל להיות מורגש. אני חושב שאחד הכי משמעותיים שעשינו פה בעיקר לדורות הבאים זה חורשת העלונים. זה פרויקט שהוא נוצר כתוצאה מחיבור של התוכנית לפעילי סביבה שהייתה לפני שנה. פגשתי את עופר בינדל, עשינו סיור ביישוב ואיתרנו את המקום שנראה לנו כאידיאלי. השלב הראשון היה למעשה חיסוף של השטח, וביום השתילה כל הקהילה הגיעה בסוף שבוע, משפחות, כל משפחה קיבלה עץ, קיבלה שלט. זו חורשה שאני חושב שעוד 10 ו-20 שנה אנחנו ממש נתברך בה ואפשר לטייל בו עם הציפורים, עם צל מלא. אנחנו זקוקים לחקלאות ורוצים אותה ומעודדים אותה. מצד שני יש ענייני בריאות. טיפה מתוך האמנה משתמשים רק בחומרים המותרים, משתדלים מבחינת מרחקים, לעמוד במרחקים. הוא מעדכן אותנו לגבי המועד, לגבי החומר. אני מיד מוציאה הודעה בוואטסאפ הכללי של הכפר, ואנשים יכולים להתכונן. וכל יישוב מוזמן לקחת את האמנה הזאת ולהתאים אותה לצרכים שלו. התוכנית לפעילי סביבה נפתחת אחת לשנה, לחבר בין אנשים, ליצור בדיוק את המארג שיוכל לחזק ולקדם, למנף אותנו קדימה. אנחנו קוראים לכם, לאנשים שיש רצון טוב, שהלב שלהם מבקש לעשות שינוי. כשאנחנו אומרים עשייה סביבתית, אנחנו מדברים על עשייה של ציבור, עשייה של קהילה. וכל אחד מאיתנו בוחר את המקום שהוא רוצה להתמקד, ואנחנו כרשות, אנחנו כמועצה, אנחנו נמצאים פה גם כדי לגבות וגם כדי להוליך, יחד איתכם, בידיים משולבות. כאן במקום הזה אנחנו מקבלים את ההשראה לצאת החוצה ולהמשיך לפעול למען הסביבה. כאן בעמק חפר, כאן במרכז הארץ, כאן במדינת ישראל בכלל. וכשאנחנו אומרים עבור
הדורות הבאים, אני אומר עבור ארי,